כאן אתי אלון, אני יכולה להגיע? סבבה. מעולה, אני לא מגיעה לבד. צאי החוצה, את מוקפת. אז בואו קחו אותי. ברחו. אנא ודאו כי הציוד האישי שלכם מונח מתחת למושב או מאוחסן בתא שמעל לראשיכם. בעת נחיתת חירום ובהנחיית הצוות, עליכם לעבור לישיבה מוגנת. Yes, Father's Day is finally arrived. All right. And you are half the reason I am alive. Thanks, Dad. Would you like a... Sorry, but I've got my own mission. Wonder Blue! Ha! דף הנחיות הבטיחות בכיס המושב שלפניכם. אנו ממליצים לכם הפניקס מוצ'ילר, פיתוח נסיעות לתרמילאים. אני יודע, איזה כיוון למתנה חשבתם? למשל, אולי חשבתם לקנות לה בובה אלקטרונית שמופעלת בשלט? או אולי מכונית ספורט פתוחה? או ג'קוזי? יש דגם חדש עם קרפיון שמפריח בועות? חבר שלי קנה את זה ואומר שזה מעולה. Though I have no idea why anyone would be interested in doing that. To demonstrate the workings of the DNA mixer, I will combine the DNA structure of a frog with my own and provide myself my most desirable ability. Oh, it's the monthly electricity bill. That's a lot of money, Ted. משפחה לסיביר, חרשיות? עכשיו אני נקרעת. Who am I? מי אני? מי אנה? דר פרנק? אנה פרנק? חנן עשראווי? ודר סיגאווי? אכן פוד למחשבה. Visiting hours are over. Bye.